פתיח ראשון הוא פתיח סיטואציה. אם בחוץ הקפדנו על 1.5 מטר מרחק ממנה, פה זה 2.5 מטר מרחק ממנה, עם טונציה יותר רגועה. אתה ניגש אליה ואתה אומר לה, סליחה? עובד לך פלאפון? כאילו, יש לך קליטה? יש לך אינטרנט? אני מנסה פשוט להיכנס לאפליקציה בטלגרם, אני לא מצליח לראות את הדיווחים, אני שמעתי שהיו הרבה נפילות, משהו. תראי לי, פתיח סיטואציה. פתיח סיטואציה שני, שהוא פתיח סיטואציה ישיר יותר, סליחה? האמת היא שאני חייב לומר לך, שבכל האנדרלמוסיה הזאת, את הבחורה הכי רגועה שראיתי. איך את מתחילה לשמור על אנרגיה כזאת של קור רוח? ועוד עם הפיג'מה ככה, כאילו, מה? איפה למדת את זה? או שאת מתוך שינה? פתיח שבדרך כלל עובד חזק. פתיח שלישי הוא פתיח ישיר יותר. סליחה? בחיים לא ראיתי אותך בבניין, את דיירת רק במלחמה, או שאת שכנה שלנו? מי את? נעים מאוד, אני אביהו.